אז האם התקשורת שמאלנית, או שאולי בעצם לוקחת חלק בהסתה לגזענות נגד הערבים? מהו בעצם החוק נגד הסתה לגזענות? פרסום דבר במטרה להסית לרדיפה, השפלה, ביזוי, כלפי ציבור או חלקים של האוכלוסייה, והכל בשל צבע או השתייכות לגזע או למוצא לאומי אתני. ח"כים, אנשי תקשורת ופעילי עמותות התאספו בכנס כדי לדון בנושא. בקשתי לשוחח על התפקיד שמילאה תקשורת במהלך השריפה בחיפה, ושלוש הנחות נתקבעו אצל הציבור. אחד, שמדובר בהצתות. שתיים, שהמציתים היו ערבים. שלוש, שהערבים הציתו על רקע לאומני. יש גם הצתות ויש הרבה מאוד לא הצתות, ואני לא רוצה למקד אחד כן ואחד לא, כדי לא לשבש את החקירה. האם זה אירוע לאומני? סביר להניח שאחד שזה הצתות, זה הולך לאזור הלאומני. כל דלקה שנגרמת כתוצאה מהצתה או מהסתה להצתה, היא טרור לכל דבר ועניין. ראש הממשלה אמר שאנחנו עומדים מול טרור מציתים. השר אלוף במילואים יואב גלנט אמר שמדובר בביטוי חדש לטרור ישן. ראש השבק לשעבר, חבר הכנסת יעקב פרי, אמר שהוא תומך גם באמצעים מאוד מחמירים, כמו הריסת בתים. כאמור, המשטרה חקרה וחקרה וחקרה. אנחנו יודעים היום שבסופו של דבר הוגשו אפס כתבי אישום כנגד מציתים על רקע לאומני. איך מרתיעים אותם? איך נלחמים במציתים האלה? יש לנו גם כלים שכבר הוכחו, כהריסת בתים. התקשורת היום, לדעתי, בוודאי בנושא הזה, לא מחפשת את הפוליצר, פרס סוקולוב, איתו היא לא הולכת לבנק, היא צמיעה לרייטינג, היא נגררת לספק, וסיפקנו, אני חושב, כתקשורת, את מה שהמונים רצו במהלך השריפה הזו, שערבים הציתו את השריפות על רקע לאומני, מה שכאמור אי אפשר לומר גם היום בבית משפט, אבל אפשר היה לומר בעיתון או ברדיו או בטלוויזיה. אנחנו בשידור חי בעקבות האירועים הבוקר בכפר אום אל-חיראן בנגב. באופן נחרץ מדובר בפיגוע דריסה של אדם שמזוהה עם התנועה האסלאמית, אדם שאפילו יש לו הזדהות עם דאעש. התחלנו את השנה ביום שחור שבו איבדנו את דודי. חשבתי לעצמי שהאירוע והאסון והטרגדיה של אום אל-חיראן תביא נקודת שינוי בדפוסי ההתנהלות של המדינה ושל כלי התקשורת. לא מספיק שגם נרצחים אנשים, היותר גרוע ברצח, הרצח כבר קרה. הרצח המתמשך זה בהסתה תקשורתית, זה בהסתה פוליטית וההכפשה של ראש הממשלה ואף גם נשיא המדינה. דם של הרבה מאוד אזרחים כאן במדינת ישראל יש לו ערך שווה, ערך שונה, כן, מאשר הדם ההגמוני, כן, שנמצא פה. ואנחנו רואים פעם אחר פעם איך חקירות של מח"ש נסגרות או מהיעדר עניין לציבור. האם יש ציבור פה שלא מעוניין בתוצאות של החקירות האלה? אני לא מכירה אף אחד כזה. כמו שאנחנו תמיד צועקים בהפגנות, ההסתה מתחילה ממסדרונות הממשלה, ולצערי הרב התקשורת משתפת עם זה פעולה וחוזרת על האמירות האלה ומשעתקת אותן. אז מלבד דיווח של אמירות מסיתות, כמעט ללא ביקורת, הוצגו בכנס גורמים נוספים להסתה בתקשורת. כמה ערבים מועסקים בכלי התקשורת הישראלי? מספרם מועט ביותר. ידיעות אחרונות, מערים, התאגיד החדש, ערוץ 2, 10, 4 ערבים מועסקים בעיתון הארץ. המוטו המרכזי של התקשורת בישראל הוא אנחנו הפטרונים על הערבים, ולכן אנחנו נסקר אותם, אנחנו נכתוב עליהם. מכאן מתחילה הגזענות. השנה הזאת התחיל התאגיד, מהדורת חדשות הערב המרכזית, 8% מכל הדוברים והמוראיינים שהופיעו בה עד היום הם ערבים. להבדיל, חדשות ערוץ 2, המדורה הכי נצפית זה 4.5, אז מדובר כמעט בפי 2. ואני חייב להגיד שאני נוסע גם כי משהו אצלי נשבר. מרגשתי שאני משקר לילדים שלי, שהעניין הזה שהם יהיו אזרחים שווים הוא לא נכון. המצב הבסיסי הוא כל כך גרוע, בין אם מדובר בעובדים הערבים בתקשורת, לבין אם מדובר בייצוגם, בהתחשב בעובדה שהאוכלוסייה הערבית בישראל מונה 20%. התקשורת מתעסקת באזרחי ישראל הערבים מפרספקטיבה מאוד צרה, בין אם זה בהקשר של הסכסוך, בין אם זה
בהקשר של מריבות בתוך הכנסת, הוא אמר עליו והוא אמר עליו, ואין ביטוי תקשורתי לעמדות של אזרחי ישראל ערבים בסוגיות שעל סדר היום של החברה הישראלית. חבר הכנסת עיסאווי פריג' התייחס להסתה בתקשורת דווקא דרך ביקורת עצמית, והציע הצעה פרקטית. אסור לנו כל הזמן להתכנס ולבכות, מסיתים נגדנו, מסיתים נגדנו, בסדר, סוואט. אז יצא לפעולה. איך אתה יוצא לפעולה? חייבים להיכנס לתקשורת ולקחת חלק בהבעת דעות. שיהיה לנו הרבה סייד קשועים. עצה שלי לכל הח"כים הערבים. זה שאתם מוציאים הודעות לתקשורת הערבית, זה משחק ביתי. קל מאוד לשחק בו. מספר ימים לאחר הכנס הראה תקרית ביפו שבה מהדי סעדי בשנות ה-20 לחייו נורה למוות על ידי המשטרה. אביו קורא למצות את הדין עם השוטר היורה. מח"ש פתחה בחקירת נסיבות האירוע. יש פה הסתה שכתוצאה ממנה אנשים נפגעים, אנשים נהרגים, יש לגיטימציה אפילו לפגוע במפגינים ברחובות, יש לגיטימציה לשוטרים להשתמש באלימות משטרתית נגד אזרחים, יש התעלמות משלטון החוק. כשמדובר בהסתה פוליטית אז יש אכיפה סלקטיבית כשזה בא מכיוון הערבי כלפי יהודים, אין אכיפה כשמדובר בהסתה נגד הציבור הערבי למשל. אם כך, מבחנה של התקשורת הוא בזניחת הרדיפה אחר הרייטינג וחיזוק תפקידה האזרחי, היותה כלב השמירה של הדמוקרטיה.